ועכשיו לטבח הקשה ביותר בתולדות מצרים, שם עדיין מתקשים להתגבר על האבל ולהבין כיצד עוצרים את הרצחנות של דאש בסיני. עוד פרטים בכתבתו של סלימן השאפי. יותר מ-300 הרוגים בפיגוע אדמים שהיכה בסוף השבוע את מסגד אל-ראודה בצפון סיני. התוקפים, לפחות 10 חמושים בנשק אוטומטי, רססו את החפים מפשע במסגד ללא רחמים. אנשי דאש החליטו הפעם להתאכזר דווקא למאמיני הזרם הסופי בחצי האי סיני. מבתי החולים בסיני דווח רשמית שבין ההרוגים היו כ-30 ילדים שהגיעו עם הוריהם לקחת חלק בתפילות יום השישי. על פי ידיעות של מתפללים שבנס חייהם ניצלו, פעולות הטבח במתפללים נמשכו בתוך ומחוץ על המסגד כ-30 דקות. כל זאת קורה לפני שראשוני כוחות הביטחון והצבא המצריים הספיקו להגיע למקום. ודחלו علينا من برا حوالي 10-20 واحد بأسلحة دمروا كل اللي موجود واللي أصيب أصيب واللي استشهد طبعا أكثر كتير فوق ما تتصور. לאוכלוסיית סיני ברור שהטבח במתפללים הוא הקטלני ביותר שאירע אי פעם במצרים, והנשיא עבד אל-פתאח א-סיסי וצבאו לא מצליחים לעצור את הטרור המתמשך של ארגון דאעש בסיני. חיל האוויר המצרי פעל אמש ביד קשה כנגד רכוזי ארגון דאעש בסיני, והנשיא המצרי הכריז על מלחמת חורמה נגד המדינה האסלאמית בארצו. سنرد على هذا العمل بقوة غاشمة في مواجهة هؤلاء الشرذمة المتطرفين. ישראל הביעה תנחומים, ובתל אביב אף העירו את בניין עירייה בצבעי דגל מצרים כאות הזדהות עם העם המצרי. הטרור של האסלאם הקיצוני אינו מבחין בין דתות, בין אנשים, בין עמים, ואני חושב שהדבר המתבקש הוא שכל מדינות העולם יתאחדו להילחם בו בכל מקום, לרבות בסיני. בין ישראל ומצרים קיים תיאום ביטחוני במסגרת הלחימה נגד ארגון המדינה האסלאמית, שפועל נגד האינטרסים המשותפים של שתי המדינות. שלום דוקטור מרדכי קידר, הפיגוע הזה, הפיגוע הקשה הזה מעיד יותר מכל על ניצחונו של דאעש בסיני, לא? זה העובדה שדאעש התבסס בסיני, זה לא מהיום ולא מאתמול, זה כבר מדובר בשנים. מצד אחד, מצד שני, הצבא המצרי נתפס כל פעם עם המכנסיים למטה. כן, אבל זו הרי רק שאלה של זמן עד שהפיגועים האלה יגיעו לקהיר הבירה. הם כבר שם. הם איפה שהם רוצים הם יכולים, כי אין במצרים את כל המערכות שאנחנו הקמנו עם הזמנים, בדיקות ובתיקים, בקניונים, אין איזה שם, בקהיר הכל חופשי, כל אחד עושה מה שבא לו בכל רגע. כן, ומי שנמצאת כרגע בקהיר היא השרה גילה גמליאל, בוא נשמע דברים שהיא אמרה היום. אני מסתובבת ברחובות קהיר, ומכל עבר ניתן לחוש את הכאב העצום בעיני האנשים, בשיח הציבורי ובתקשורת. כולם עוקבים אחר המאמץ הצבאי למגר את קיני הטרור בסיני. ולמרות זאת, ממשלת מצרים מתעקשת לקיים את הוועידה האזורית לקידום השוויון המגדרי המתוכננת למחר. כן, אז השרה גמליאל מדברת על מעין חזרה לשגרה בקהיר הבירה, אבל עדיין השבטים בסיני מדברים על נקמה. תראה, צריך להבין, החברה בסיני היא לא החברה המצרית. סיני זה חברה בדואית עם שפה סעודית שקשורים לבדואים אצלנו והבדואים בדרום ירדן ובצפון סעודיה. זה קבוצה אזרחית מסוג מסוים. במצרים זה פלאחים עם שפה מצרית, שונה לחלוטין. מעולם שתי החברות הללו לא התחברו, מעולם. וכל הצירוף של סיני למצרים זה היה בגלל האינטרסים הבריטיים של המאה ה-19 לשמור את האוטומנים רחוק מהתעלה, כדי כן. שלא יפגעו להם בספנות. זה הכל. ועד היום מצרים מדממת בגלל האינטרסים הבריטיים של המאה ה-19. אז איך הנשיא הסיסי מסביר את העובדה שפעם אחר פעם הוא מפסיד לדאעש? אין לו שום הסבר. כל מה שהוא יכול זה לאיים ב, איך הוא אמר, כוח רעשימה, זאת אומרת, בכוח מופרז, כוח גדול, כוח אכזר, שבאים מטפל. זה הכל מילים, כמו שהוא לא לוקחים אותו ברצינות. למה?
הוא ברשותנו הכניס לסיני כוחות, שריון, ארטילריה, חיל אוויר, כל הכוחות האלה לא שווים כלום. הוא צריך קומנדו. למה? כי החבר'ה הללו מסתתרים בהרים, בנקרות, במערות. שום כוח מאלו, לא טנקים, לא תותחים, לא טוב שם. עכשיו אתה צריך להביא אנשים. איפה הבעיה? הוא לא יכשיר את הכוחות הללו. אין לו כוחות קומנדו נורמליים שנלחמים בהר הגבוה בסיני. אבל מה לגבי הצביעות של העולם? ראינו את הפיגוע הנורא הזה, לא ראינו שידורים חיים מסביב לשעון. פה מדובר באסלאמים שטובחים באסלאמים אחרים. תראי, העולם כבר התרגל. כשערבים תומכים בערבים, מוסלמים תומכים במוסלמים, העולם לא אכפת. אתה ראית הפגנה אחת באירופה על מלחמה בין עיראק לאיראן, בין 80-88, מיליון איש נהרגו, כולל נשק כימי, על טהרן, כן. על בגדד, פאו. מישהו ראה הפגנות באירופה? מה פתאום? ראינו בסוריה חצי מיליון הרוגים. מישהו ראה הפגנות בעולם על הדבר הזה? בהחלט, זה ברור. סליחה? הגזענות מסתתרת בנאורות. דוקטור קידר, תודה רבה לך.